אחד באפריל 2005. היום שבו אמרו לי ודאית שיש לי סרטן. אז במקום להחליט על מי אני צריך לעבוד, אני צריך להחליט למי אני אספר שיש לי סרטן. אז אני אספר לכל החבר'ה שלי, שחלק מהם רק התחילו בצבא, את כל הגיבושים ואת כל זה היה ממש בהתחלה. זה היה כזה יום מצחיק ודפוק לגמרי. יומיים לוקח לי ממש להסביר להם שזה לא היה בצחוק, וחלק מהם אפילו חזרו כבר כשהיה לי קרחת, שזה די שוק. וואי, עידן שניר, יש לו סרטן, שמעתם? רואים אותי כזה, מסתכלים עליי, בונה, מה? אתה בחיים? הפעם השנייה שזה חזר, שזה היה שבוע לפני תחילת הלימודים, והתעוררתי כאילו מהרדמה, מהניתוח, ואז אמרתי להם, אמרתי להם שאני לא רוצה להמשיך לחיות. אמרתי זה לאבא שלי כאילו, ולרופא, ולכל מי שבכלל עמד לידי. איזה שפיץ אני, נגל, אפס. איפה אתה אפס? ליאקר קוראים בבסיס אפס. באמת? עידן אין לו בסיס. אני סתם לוחץ כאן. וואי, איתן, זה לא פייר, תכלס, אני לא יודעת איפה אני באותך. לא, לא הלכנו מכל. אתם רוצים שידור חי כאילו? עם רגל מברזל אני קורא אותו. אני ודן תמיד חשבנו על סטארט-אפ, תמיד היה לנו קטע של לחשוב על סטארט-אפ, ידענו שזה יבוא משהו בכיוון הטכנולוגיה, המחשבים, הרמנו את העניין הזה של האתר. הרמנו אותו, ואת האמת לא ציפינו שזה יגיע לכזה קנה מידה של פרסום. סך הכל אתר שבאנו במחשבה לעזור לחולים, כאילו. וראינו שזה עוזר איכשהו. זה עזר לעידן, אמרנו אם זה עזר לעידן, זה לא, אין סיבה שזה לא עזור לעוד אנשים. באמת, במחלה הזאת צריך לחפש רק דברים שעוזרים. לא צריך לחפש איך לשקוע עוד ועוד, צריך לחפש רק איך להוציא את האנשים מהעניין של לשקוע. נכנסתי לאתר, והיו המון דברים באמת נורא מצחיקים. אבל נלחצתי. זאת אומרת, לא הייתי בטוח אם מותר לי או אסור לי לצחוק. אני בעצמי חולה כמובן, ואני צוחק על המחלה. אני חושב שהומור זאת הדרך היחידה להתמודד עם המחלה. אתה נגיד, הזכרתי את זה בפתיח, שמשפטי פתיחה להתחיל עם בחורות במחלקה. זה הכוונה שגם הן חולות? תראה, יש אחיות. אבל... יש הרבה דגים בים, אבל סרטן כמוני, לא תמצאי. בחיים לא חשבתי שחלוק של בית חולים יכול לראות סקס עד שאת הגעת. זה די נכון, נתן לך? כן. באמת? מה עוד? המשפט האישי שאני הכי אוהב. את חולה, אני חולה. איך תדעי מה יהיה מחר? אז ניר, תודה רבה לך. האתר הזה הוא פונה באמת לא רק לחולי סרטן שרוצים להתמודד עם המחלה בעזרת הומור, הוא באמת פונה גם לחברים הקרובים וגם למשפחות שקרובות שבאמת הם רוצים להיכנס למחלקה או רוצים להיכנס אליו לחדר, ובדרך כלל יש את האי-נעימות הזאת של אין לך מושג מה להגיד עכשיו, כאילו נכנסת, אתה נורא רצית לבוא לראות אותו, אתה כבר הגעת, אתה מחזיק משהו ביד, אין לך מושג אם הוא אוהב אותו או לא, אתה... אתה מחזיק כריך טונה שהוא הולך להקיע עליך אותו, אין לך מושג מה... כריך טונה. מה רק כריך? מה העניין? כריך, אחי. כריך טונה. מה קשור לי בשנות ה-70, אחי? מה זה מכריך? סנדוויץ', אחי. וזהו, יקיר... אני לא יכול לעבוד איתו ביחד, באמת. אי אפשר לעבוד עם הבחור הזה. לא משנה מה לא תעשבי. יש בעיה, אני אסביר, שתוק, שתוק. אני רוצה להסביר, אני אמרתי לך. אני נורא שפטן, אני נורא פרפקציוניסט. שפטן, תדבר המון. תקשיבו, תקשיבו. הוא מתווכח על כל דבר גם כשהוא יודע שהוא טועה. יקיר, אין לו חוליות. אין לו חוליות? אני המגשר. מי שמדבר בלי חוליות? מה אין לו חוליות? תקשיבו, תקשיבו, הנקודה של עידן, באמת, זה קטע שהצבן אותנו הרבה. מה אתה רואה כמה? אין לו עמוד שדרה, הוא רוצה להיות סבבה עם כולם. אז הוא בא מדבר איתו, וואלה סבבה יקי. תקשיב, תקשיב. אני מדבר איתי, וואלה סבבה איציק. הכל בסדר, אני בא מדבר איתו, אז אנחנו יוצאנו לריב. כי פתאום יש משהו יותר הגיוני, מה הוא אומר? אבל אחי, אתה לא מבין שאתה עושה משהו, אתה עושה משהו כאילו, והוא לא טוב, ואני אומר לך, יצחק, זה לא טוב, ואתה אומר, לא, זה טוב. ואז אני אומר לך שזה לא טוב, ואז אתה אומר, נכון, טוב. ואז אתה לא יכול להודות שאתה טעית. ואז לא, אתה לא תגיד טעית. מה, לא, מה, בסדר, זה אותם. חשבנו על האתר, גם חשבנו ישר על החולצות שאתם רואים, ועל הסטיקרים שהראיתם להם איפשהו. כן, הראיתם. את הסטיקרים, באמת, כאילו, שזה היה באמת חלום רטוב שלנו, ואמרנו שאנחנו נעשה... פה נשאר, חבר'ה. לקחתי
אני לא טוב בזה. אני בחרתי את הצוות הזה כי אני ידעתי את מי אני בוחר טוב מאוד, והוא יודע שהאתר עכשיו כמו שהוא עכשיו. או. סגרנו עניין, עזבו אותך. בוא נתחבק. אחי, אתה מסריח רצח. התקלחת היום? למה אתה אומר שאני מסריח? שקרן! לא, אתה לא מסריח. תודה אחי, זה יקר. זה החולצה שלי. אתה מסריח. שלום לעידן שניר. אהלן, בוקר טוב. ספרו לנו קצת מה הולך להיות שם. פרט רמה, שיערך בוורטיגו, בקיבוץ רמת דוד, וכל ההכנסות של אורחות קודש למחלקה האונקולוגית ילדים ברמב״ם, יהיה ממש המון המון אנרגיות חיוביות והמון המון כיף. 9:30, פתיחת שערים, אז אנשים קדימה להגיע. וואה, כמה לחץ, חבל על הזמן. פול לחץ. זה הטופ שבטופ מבחינתי, כאילו. הגענו לכאן ועשינו מה שאנחנו יכולים, תכלס. ואולי דרך האתר שלי אני אגרום לשלושה, ארבעה, חמישה אנשים לחייך. מבחינתי בן אדם אחד שזה עוזר לו ומחייך, עושה הכל בשבילי, ככה. יוצאים מזה ובגדול, וחיים. באמת שחיים. יש חיים אחרי, יש חיים בפנים. זה שהמחלה חזרה אחרי 11 חודש למרות פרוגנוזה מצוינת שהייתה לו, אותנו זה פשוט הוריד לקרשים וגם אותו. ברגע שהוא יצא מהניתוח הוא שמע שאלה גרורות של הסרטן, הוא ממש רצה למות. אמר את זה, ביקש למות, אבל עם הזמן תפו בידיים, הוא התעשק. בהתחלה חשבו שאני לא נורמלית, מה אני מדברת על אופטימיות, המצב ככה גרורות, זה לא מצב טוב. אבל האמונה שלי חזקה, ואני מאמינה, אני מאמינה במאה אחוז שהוא יצא מזה, שלא רואה דרך אחרת. רוצים להאמין שהוא יצא מזה. הגעתי ביום שלישי למחלקה, קיבלתי זריקה, פגשתי שם את חבר שלי, שאל את אותו סוג כמוני, והוא גם קיבל את הזריקה הזאת. והוא אמר לי שהוא לא בא לפה לקבל זריקה, הוא בא להתאשפז, כי גילו לו גרורה בריאה הימנית. ואז אמרתי, בוא נה, כאילו, הזריקה לא פועלת. יום אחרי זה סיטי. וגם את זה,